פרשת השבוע, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 שנה. אומר רש"י, למה פרשה זו סתומה? לפי שכיוון שנפטר יעקב, אז נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד. פרשה זו סתומה. בספר תורה, אז בדרך כלל יש הפרש בין מילה למילה, יש לפחות 9 אותיות, יש הפסקה גדולה. או שזה בכלל פרשה פתוחה, אז מתחיל שורה חדשה. פרשת השבוע יש רווח מרווח של אות אחת, זהו. והפרשה הזאת סתומה מיד, ויאחזו ויפרו וירבו מאוד, ויחי יעקב, פרשה הזו סתומה. אז רש"י אומר, לפי שנפטר יעקב, אז נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד. אז שואלים, בן עובדיה מברטנורה ועל התוספות, איך רש"י אומר שלפי שנפטר יעקב, אז נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד? הרי רש"י מביא לכמן, שכל זמן שאחד מהשבטים היה קיים, אז עדיין לא היה השעבוד, עדיין לא חל השעבוד. אז איך אתה אומר שנפטר יעקב, נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד? אז רבנו עובדיה מברטנורה אומר שכל זמן שאחד השבטים היה קיים, אז באמת הסדר היה ככה. יעקב אבינו נפטר, התחיל קצת שעבוד, אבל היו משעבדים ומשלמים להם בשכר. אתם אומרים להם בואו תעבדו, תקבלו כסף. כן, תקבלו כסף. אבל כבר התחיל השעבוד. כשהאחרון מהשבטים נפטר, אז כבר יגידו, פרעה אמר, תפסיקו עכשיו כבר, נרפים אתם נרפים, הם ילכו וקוששו להם תבל, התחילו כבר העבודה בפרק. ככה רבנו עובדיה מברטנורה אומר. אבל ראיתי שהחתם סופר אומר דבר יפה. הגמרא אומרת במסכת ביצה, כל המצפה לשולחן של אחרים, עולם חשך בעדו. מי שמצפה לשולחנם של אחרים. זאת אומרת שהוא סמוך על שולחנם של אחרים, אוכל לחם חסד, הוא לא יודע, יאכל, לא יאכל, היום יהיה אוכל או לא יהיה אוכל. פעם זה היה מצוי, פעם בחוץ לארץ, ככה היה בישיבות. היום היו מקבלים בחור בישיבה, היו אומרים לו טוב, מקום בבית מדרש יש, מקום באכסניה, לך תחפש. אז זה אחד מוצא את המקום שלו אחרי 2 בתים, 3 בתים, יש כאלה שצריכים ללכת קילומטר, כמו אמן שהיה יורד לעם ישראל במדבר. אחד צריך ללכת 3 קילומטרים, כל אחד עם מזל, לפי מה שמתמזל מזלו. אומרים שפעם, אחד היה, 2 בחורי ישיבה, אחד פגש את השני. אז אחד אומר לשני, אוף, אני כל הזמן אוכל קושי, אוכל קושי, יש לי קושי ביידיש, זה סעורים, לחם סעורים. כאילו בעלי הבית שלי, כל הזמן הוא יהיה לחם סעורים, לחם פשוט. אוף, נמאס לי, יוצא לי מה... אוף. אז הוא אומר לו, תגיד תודה, אתה אוכל קושיות, אני אוכל תירוצים. אתה אוכל לחם קושי, אז בסדר, אבל הם מביאים לך לחם. אני, כשאני מגיע לבית, איפה הלחם? בדיוק היום נגמר. מחר, בדיוק היום, היו אורחים, כל האוכל נגמר. אתה אוכל קושיות, אני אוכל תירוצים. הגמרא אומרת, מי שמצפה לשולחנם של אחרים, העולם חשך בעדו. אין לו, אוף, זה לא... אין לו יישוב הדעת, הוא כל הזמן, ייתנו לי, לא ייתנו לי, היום יהיה לי, היום לא יהיה לי. אז הוא, עולם חשך בעדו, זה חושך, חושך ולא אור. רב, אני חושב שיוסף, ברגע שיעקב היה חי, היה לו יותר אמונה בקדוש ברוך הוא. ברגע שיעקב נפטר, השתנה שם משהו. לא יודע. כי הוא אמר להם, אני אקלקל אתכם. ואז הוא נענש על זה. בוא תשמע. אומר החתם סופר, כל זמן שיעקב אבינו חי, יעקב אבינו הרי בא למצרים ופסק הרעב. כשפסק הרעב הם לא היו סמוכים על שולחן של אף אחד. הם היו סמוכים על שולחן עצמם, יש להם כסף, יש אוכל בחנויות, הכל בסדר. אבל כשיעקב אבינו נפטר, אז כתוב שהרעב חזר, ולכן יוסף אמר להם, אנוכי אכלכל אתכם, בגלל שהרעב חזר. ממילא הם סמוכים עכשיו על שולחן של אחרים. אם הם סמוכים על שולחן של אחרים, אז נסתמו עיניהם וליבם של ישראל, כי עכשיו הם משועבדים למישהו. עכשיו אתה משועבד לו, מה שהוא יגיד לך אתה צריך לעשות. יגיד לך ככה, תעשה ככה, יגיד לך ככה, אם לא, אין אוכל, הוא יסגור לך את השיברים. אז לכן נסתמו עיניהם וליבם של ישראל מצרת השעבוד. לא מחמת השעבוד בפרך ששעבדו, אלא מחמת נסתמו עיניהם, עולם חשך בעדם. כי כשבן אדם אין לו דברים, הוא סמוך על שולחנם, אז הוא, אין לו עולם, עולם חשך בעדו.
אני חושב את זה מבקש מאבא שלו, מפרול, לקבוד אבא שלו. נכון? כתוב, ויחי יעקב. ויחי יעקב. רשי אומר מיד מה שאמרנו, פרשה זו סתומה. אבל באמת יש כאן רמז גדול. יש רמז גדול. צדיק באמונתו יחיה, ואדם צריך לדעת את זה ולהשריש בליבו את האמונה. פרשה זו סתומה. אתה יודע מה זה פרשה זו סתומה? בדרך כלל משאירים שם מקום חלק בפרשה, בספר תורה, ואז מתחיל לך שם אחרי רווח של 9 אותיות, מתחיל פרשה חדשה. כאן פרשה זו סתומה. ובמקום שסתום, התורה אומרת לך ויחי יעקב. תדע לך, מה שאתה חושב סתום, זה ויחי יעקב, אתה מקבל פה חיים. לפעמים סוגרים לך דלתות, לפעמים פה מישהו לא מתייחס אליך, לפעמים ככה. זה ויחי, זה החיים שלך. מה אתה חושב? אתה מקבל סתירה, אתה מקבל את החיים בזה. יש איזה רב אחד בחדרה, קוראים לו הרב ליאור כחלון. לפני כמה שנים הסיע אותי מישהו וסיפר לי עליו. הוא יהודי ש... בגבעת אולגה, בחדרה, עשה גדולות ומצורות. ממש, יאמר לזכותו, יותר מככה, אז אמר לי אותו אחד, שיעור של 300 אנשים מגיעים בכל הערב, הפך את המקום שם ממש מעין למחמד כל עין. יפה מאוד. אז הוא סיפר מעשה שהיה עם הבת שלו. הילדה שלו נסעה באוטובוס, והיא כנראה קיבלה על עצמה לומר תהילים, נסעה באוטובוס ופתאום הרגישה בחילות איומות ונוראות, נגשה לנהג, אמרה לו, נהג, תעצור לי, אני מרגישה שאני צריכה להקיא. אז הוא אמר לו, טוב, אני אעצור לך. עצר לה, אז הנהג אמר לה, טוב, אני אחכה. אמרה לו, לא, לא נעים לי, אני לא רוצה שכולם יתעכבו בגללי. תמשיך אתה לנסוע, אני כבר אסתדר. האוטובוס נסע והמשיך והאוטובוס התפוצץ. היה בתוכו מחבל שעשה פיגוע. כולם נהרגו. למחרת היא ראתה תמונה של המחבל. היא כמעט התמוטטה, הבן אדם הזה עמד לידה באוטובוס. ואז היא אמרה, תראה, הקדוש ברוך הוא נותן בחילות, נותן הרגשות שבן אדם צריך להקיא, ופרשה זו סתומה, והוא לא מבין מה הקדוש ברוך הוא עושה לי, למה מגיע לי, אני מקבל קבלה, לקרוא תהילים, וזה התשובה שאני מקבל, זה התגמול. והקדוש ברוך הוא אומר, תראה, אני ברוך כבודו מציל, אני מציל אותך, עודך השם, כי ענפת בי, אני צריך להודות לקדוש ברוך הוא על זה. הרב גלינסקי סיפר שכשהם היו ברוסיה, אז היה להם איזה מקום שהם היו מגיעים לשם, כנראה מניחים תפילים, מתפללים, אז ברוסיה שלפני 100 שנה, זה עבירה על החוק. סיפרו, הוא סיפר, זה פחות מ-100 שנה, לא יודע כמה, אבל הוא סיפר שכשהם היו שם, אז הייתה קבוצה של בחורים שהגיעה למקום, הספיקו להתפלל, להניח תפילים וללכת. ואז הגיע התור שלהם, וכשהם היו שם, אז נתפסו על חם, הגלו את כל אותה הקבוצה לסיביר. והוא היה בסיביר, ידוע, הוא ניצל בניסים. הוא היה בסיביר. אז הוא אמר שבאותו זמן, אז כמה הם אמרו, איזה כיף להם. הם ניצלו, אנחנו ברחנו, אנחנו נתפסנו פה על חם. אם היינו מזדרזים כמוהם, אז כמוהם יהיו עושים. עכשיו, אומר שאחרי כמה ימים, הגרמנים פלשו לרוסיה. כל מי שהיה שם, זאת אומרת מהחברים שלו, אז הלך במלחמת העולם השנייה, והם שהגלו אותם לסיביר ניצלו מהמלחמה. אומר, תראה שהקדוש ברוך הוא מסבב דברים. ויחי יעקב, פרשה זו סתומה, מה שנראה לך סתום זה ויחי יעקב. זה לא לרעתך, זה לטובתך. רק אדם יחכה בסבלנות, אדם לפעמים עומד עם סטופר לקדוש ברוך הוא. נו, אני לא רואה תשובה. אני אומר לך, 60 שניות אני צריך תשובה. התפללתי, אני צריך, תראה מקרא ואני אענה, עוד הם מדברים. זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא יש לו את הלוח זמנים שלו. אבל מי שמאמין, ויחשביה לא צדקה, הקדוש ברוך הוא יראה לו ניסים ונפלאות, בכוח הזה צדיק באמונתו יחיה. אבל יש כאן עוד רמז, ויחי יעקב בארץ מצרים. כתוב, יעקב זה רמז לעם ישראל, כמו שהנביא אומר, אל תראי תולעת יעקב. אל תראי תולעת יעקב, יעקב זה כינוי לעם ישראל. ויחי יעקב בארץ מצרים. לפעמים, אדם מרגיש באמת זמנים קשים. יש כל אחד... עליות, ירידות, יש ירידות מהירידות, ירידות מהעליות, יש הרבה ירידות בזה. ואדם צריך לדעת שדווקא במקום שאתה חושב שזה ארץ מצרים, דווקא במקום שאתה חושב שאני גמור ומקבל סתירות מכל הכיוונים, ואני בכלל לא מוצלח, ומה שאני חושב וכל הציפיות והשאיפות שלי זה אפס והכל לתוהו, תדע לך שמה ויחי יעקב, מה שאתה חושב ארץ מצרים, מה שאתה חושב במצור ובמצוק, שמה ויחי יעקב. תדע לך שהגדלות, האדם
האדם מצליח לגדול דווקא מהקשיים שלו, דווקא עם ההתמודדויות שלו, מהמלחמות שלו, מזה האדם גדל. בפרשה הקודמת קראנו שכשיעקב הגיע לפרעו, אז יעקב עומד לפני פרעו, ואז פרעו שואל את יעקב, כמה ימי שנה חייך? אומר לו יעקב, 130 שנה, מעד ורעים היו ימי שנה חיי. ולא השיגו, תגיד לי, אני ביקשתי ממך שתספיד עכשיו את עצמך, ביקשתי שתגיד מעד ורעים, או הרבה וטובים, שאלתי אותך בן כמה אתה, אתה צריך להגיד בן 130. זהו, יעקב אומר לו, מעד ורעים היו, ולא השיגו, וכו'. מה הוא רצה להגיד בזה? יש רמז יפה. יש הרבה רמזים, יש הרבה פירושים, אבל תשמעו רמז יפה לענייננו. הגמרא אומרת שופרי די יעקב אבינו כשופרי די אדם הראשון. יעקב אבינו, היופי של יעקב אבינו כמו אדם הראשון. וכשאנחנו אומרים היופי של אדם הראשון, אז לא מתכוונים רק ליופי החיצוני. פנים, זה מלשון פנים, ככה אומר המהר"ל. פנים זה פנימיות, זה מעיד על המהות של האדם. לכן אסור להסתכל על אדם רשע, כי כל הרשע שבו זה מצטייר לו בפנים. אסור להסתכל על רשע, אסור להסתכל על אדם, על גוי. הוא שכולו משוקץ ומתועב, מה אתה מסתכל עליו בכלל? אל תסתכל. תוריד את העיניים, תסתכל לו על הפה, אל תסתכל על המצח, על העיניים שלו. זה פנים של רשע, לא להסתכל. אסור להסתכל בפני אדם רשע. יעקב אבינו, היופי שלו היה כמו אדם הראשון. רואה אותו פרעו, רואה את יעקב אבינו, רואה פנים, דמות מלאך. אומר, זה דמה לבר אלעין. האדם הזה זה משהו מיוחד מאוד. אז הוא שואל את יעקב אבינו, תגיד לי, אתה לפי מה שאני קצת מבין בחוכמת הפרצוף, אתה צריך להיות בן אלף. זאת אומרת, עם הקדושה שיש לך, עם ההשגות שיש לך, מה שאני קצת רואה, אתה צריך להיות כאן בן רגע כמה. אומר לו יעקב, לא, מעט. אבל רעים. רעים, אתה יודע כמה מלחמות עשיתי, אתה יודע כמה ניסיונות עמדתי, צרת לבן, דינה, עשיו, אתה יודע כמה התמודדויות התמודדתי? זה עשה לי את המעט הזה, כמו שאתה רואה אותי היום, שאתה חושב שאני בן אלף, כי יפה אחד בצער ממאה שלא בצער. מה שאתה חושב, מה הולך לי בקשיים, ואני צריך לא יודע מה להילחם ולהרגיש שאני נותן אגרופים בבטון, זה חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא פי מאה ממה שעשית. מה, אבל עמדתי דקה, ובעיני הקדוש ברוך הוא זה חשוב 100 דקות. יפה אחד בצער ממאה שלא בצער. וכמה שקשה, אז הקדוש ברוך הוא מכפיל את הקושי גם כן פי 100, בכל דבר ודבר, בין אם זה בסור מרע ובין אם זה בעשה טוב. והרמח"ל במסילת ישרים אומר, האדם בא בשביל מלחמות, פה העולם הזה זה בא, האדם בא להילחם. וככל שהמלחמה קשה, הרמח"ל אומר במסילת ישרים, יש מלחמות לכל אחד. המלחמה קשה, אבל תדע לך, כמה שהמלחמה קשה, אם יהיה לבן חיל, אם אתה תנצח באמת, אז משם אתה גדל. להיות מלאך לא חסר לקדוש ברוך הוא מלאכים שעושים בדיוק את רצונו. הקדוש ברוך הוא מחפש את ההתמודדות, הוא מחפש לראות איך אתה נלחם. הוא רוצה לראות שאתה נלחם, ובכל מלחמה יש נופלים, הוא רוצה לראות שתיפול ותקום. ויחי יעקב בארץ מצרים, דווקא במה שאתה חושב ארץ מצרים, זה הויחי יעקב. יש גמרא ידועה, שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין, דף צדיק ב', על נבוכדנצר. כשנבוכדנצר ראה שהשליכו את חנניה, מישאל ועזריה לכבשן האש, אז הגמרא אומרת בפסחים שעמד יורקמי, שר הברד, ואמר אני ארד להציל אותו. הוא עשה להם כבשן, 3 ימים ו3 לילות הבעירו את העצים שם, הכל דלק, לא יכלו לזרוק אותם, מי שהתקרב גם הוא נשרף. כל השערות היו מתקרבים במרחק, היו נחרחות. אז היו צריכים לקלוע אותם עם הקלע בשביל שיוכלו להכניס אותם שם על הכבשן. הכניסו אותם, עמד יורקמי שר הברד, אמר אני ארד, אני אצנן את האש, אני הרי שר הברד, שר של הצינה, של הקור, אז אני אקרר שם את האש, אעשה להם שם אלקטרה, הכל יהיה מצוין שם. בא גבריאל ואמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, תזכור שכשזרקו את אברהם לכבשן האש, אז אני רציתי להציל את אברהם, כי אני שר האש, ואתה אמרת לי לא, אני יחיד בעולם, לי נאה להציל את אברהם שהוא גם כן יחיד בעולמו. אז טוב, שתקתי, נתתי לך שתלך להציל, עכשיו הגיע הזמן של התשלומים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, יאללה בכבוד, לך אתה תציל. ואז עמד גבריאל ואמר, ואמת השם לעולם, הללויה. תראו שהקדוש ברוך הוא, הנה, אצל אברהם אבינו, תראו כמה שנים עבר, מאברהם עד חנניה מישאל ועזריה.
והקדוש ברוך הוא חיכה עם הזמן, והנה הגיע הזמן שהקדוש ברוך הוא שילם לי, שאני עכשיו הולך להציל לא אחד, שלושה. ואז עמד וצינן להם את האש מבפנים, ועשה אותה חמה מבחוץ. ובכל נצר רואה שמה ארבעה. הוא ראה את חנניה ושל עזריה, וראה את גבריאל, גם כן מטייל, והם הולכים ומטיילים שמה. והוא אמר, כנראה שהאש הזאת, הם עשו איזה כישוף, האש לא מחממת. בוא נתקרב. בוא נתקרב, כל הזקן שלו נשרף. אמר, כנראה זה באמת חם. ואז קרא להם, כתוב שהוא אמר, תוי כמר רבין, ותימוי כמת הקיפין, מלכותי מלכות עלה, ושלטני עמדר ודר. שיבח את הקדוש ברוך הוא. אומרת הגמרא בסנהדרין, בא מלאך וסתר לו על פיו. אמר רבי יצחק, יוצק, איך הגמרא אומרת שם, משהו רותח לתוך פיו של אותו רשע. שאם היה ממשיך, אז הוא רצה לגנות את כל השירות והתשבחות של דוד המלך. כביכול, נבוכדנצר שר לקדוש ברוך הוא יותר מדוד המלך. אז בא מלאך, נתן לו סתירה, שתוק, אל תמשיך. אז כאן השאלה נשאלת, שואל, השאלה מפורסמת, היה שואל הרבי מקוץ, איפה הבחירה? מה? הוא רוצה לשיר. מה זה משנה אם הוא יגנה את השירות והתשבחות של דוד המלך? מה? הוא רוצה לשיר, תן לו שישיר. אז הוא אומר, תירוץ, דוד המלך שהיה שר, כוס ישועות עשה בשם השם יקרא. צרה ויגון אמצא, גם כן בשם השם יקרא. נבוכדנצר ראה ניסים, יופי, אמר שירים, בא מלאך נתן לו סתירה, עכשיו נראה אותך תמשיך לשיר, אחרי הסתירה נראה אותך שאתה שר, הוא שתק. אתה לא יכול לגנות את השירים של דוד המלך. דוד המלך גם כשמקבל סתירות אומר שירה, אתה רק כשרואה ניסים אומר שירה, כשאתה לא רואה ניסים אתה לא שר. תראו שרבי ישראל נג'רה, עליו השלום, שהיה משורר אלוקי בזמן הרבנו האריזל, והאריזל אמר שהיו באים מלאכי השרת, היו באים לשמוע את השירה שלו. זה ידוע שהיו באים יונים לבנות לשמוע את השירה שלו של רבי ישראל נג'רה. ורבי ישראל, האריזל אמר שזה לא מלאכי השרת. רבי ישראל נג'רה ביה ריבון עולם אמר שפר קודמי להחוויה אלא דילה יקר ורבותה פרוקת ענך מפומר יבטה. יש לו מילים גם כן שהוא לקח אותם מהמילים שנבוכדנצר אמר. מה, הוא לא מצא מילים אחרות להגיד, רק את המילים של נבוכדנצר? הוא רצה להגיד, איפה שנבוכדנצר עצר, משם אנחנו ממשיכים. אנחנו ממשיכים איפה שקשה. אנחנו ממשיכים מהארץ מצרים. מאיפה שראינו סתירות, וראינו גלויות, וראינו שמד, ואינקוויזיציה, ופיגועים, ומשם אנחנו עוד יותר דבקים באמונה. זה ויחי יעקב בארץ מצרים, לדעת שהאדם יחיה את האמונה בקרבו, דווקא אם הוא רואה שקשה, ודווקא אם הוא רואה, תדע לך, מזה אתה גודל, מזה אתה מצליח יותר. זה המלחמה וזה ההתמודדות. זה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. אמר לי אחי, לפני כמה שבועות דיברנו, שאדם צריך להודות להשם. אדם צריך להודות להשם על כל דבר. בין אם הולך, וגם אם לא הולך, ולא חסר על מה להודות להשם. יש כל כך הרבה דברים שאדם יודע לקדוש ברוך הוא. וכשאדם מודה לקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מראה לו עין בעין דברים טובים. אבל להודות, קודם כל צריך לדעת להודות. אנחנו לא מודים בשביל שזה כמו כספומט שמכניסים ויוצא ישועות. מודים לקדוש ברוך הוא צריך הודעה באמת. והקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות, הוא יודע אם אתה באמת מודה לו או לא. אבל כשאדם מרגיל את עצמו להודות, אז הוא באמת רואה שיש הרבה על מה להודות. דיברנו על זה וסיפרנו דברים. אז דיברתי עם אחי, אמרתי לו את הדברים שדיברנו, ושבאמת אדם מסתכל על זה, כמה הוא צריך להודות. יש לי ברוך השם עיניים רואות, בריאות, ברוך השם ידיים, אני מנענע אותם. יש כל כך הרבה, השם ישמור, מקרים ששומעים, וברוך השם אני הכל טוב. ברוך השם הכל טוב. אבל יש הרבה דברים לא טובים, זה כעין וכאפס לעומת מה שיכול להיות לא טוב. אז תודה על זה. שכשבן אדם יתבונן ויגדל כל פרט ופרט מהחסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתו, אז הוא יראה שבאמת יש הרבה על מה להודות. אז הוא אמר לי, מעשה שהיה כך היה. אמר לי שאני דיברתי איתו, אז גם הוא דיבר על זה בבית הכנסת. אמר לי, ויש להם בבית הכנסת שם איזה מישהו שהוא מקטר מכאן ועד אוסטרליה. תמיד מקטר. הכל יש לו על זה. תמיד הוא אומר לו, הוא כבר יהודי בן 63 פלוס, תמיד יש לו על מה לזה. הוא בא אליו, אומר לו, אוף, הנכדים באו אליי לבית, בלגנו את הבית, לכלכו. אז אחי אומר לו, תשמח, יש לך בית, יש לך נכדים, יש מי שיבלגן, יש לך מישהו מה לסדר. למה אתה כל הזמן רואה את הצד השלילי? תמיד, ת,
תשבר, תמיד תסתכל בעין טובה. אז הוא דיבר על זה שבוע שעבר, או לפני שבועיים, הוא דיבר על זה בבית הכנסת, ואותו אדם, שמע איזה היה שם, אותו אדם אמר, בא אליו אחר כך, אומר לו, תשמע, אתה דיברת, אני קיבלתי. התחלתי לשבר. אז הוא מספר לו שהחליטו, בני המשפחה והמקורבים, החליטו לעשות יום הולדת לילד שלו, יש לו בן, נראה לי בן 40, החליטו לעשות יום הולדת בבית אצלהם. יש להם בית גדול, כל היום הולדת אצלהם בבית. הוא אומר, ובאו, ולכלכו, וכמה הייתי צריך לסדר אחר כך. הוא אומר, שבע פעמים ירד לפח אשפה בשביל לזרוק אשפה. הולך ובא. הוא אומר, וטרוניה אחת לא אמרתי. תמיד אמרתי, ריבונו של עולם, תודה לך שנתת לי בריאות, שנתת לי כוח לרדת לזרוק אשפה. יורד, אומר, תודה. אומר למחרת, הוא מקבל מכתב בדואר. מס הכנסה. לכבוד זה וזה. לפי הנתונים שבידינו, מגיע לך החזרים, 43,600. מגיע לך, הסכום יועבר לחשבונך לפי ה... אומר, אתה רואה? התחלתי להודות לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נתן לי... זה הפירורים הקטנים. הפירורים הקטנים. תודה בקדוש ברוך הוא. מה, חסר? חסר לקדוש ברוך הוא איך לשלם? יש לו הרבה איך לשלם. רק צריך טוב להודות להשם. תודה לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן. זה נחזק את עצמנו. הקדוש ברוך הוא יראה לנו בעזרת השם בשורות ונחמות ומרב ימינו אמן. שיהיה השיעור לילים נשמעת פנחס בן פלילה, ברוך השם תלחנו בגן עדן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.